כל אחי ורעי בית ישראל, נמצאים בשעות קשות מאוד. הצרה ליעקב מן היבשע, ציוד לא פשוטה נכפתה עלינו, אבל צריכים לזכור שמאחורי כל זה עומד משמה והיה עולם. וכל זה רבותיי פשוט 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 חוסר האחדות הוא דבר שגורם לצרות צורות. אותם אנשים רעים וחטאים שמנסים פה בארץ הזאת לגרום לפירוד, פירוד לבבות, למחלוקת, לשנאה, קנאה ותחרות, אלה אנשים רעים וחטאים שגורמים פה פירוד בעם ומביאים צרות עלינו. כל אחד צריך לדעת, הזמן הוא זמן אחדות. הנה תראו לצערנו, איך שנהיה צרות, פתאום כולם מתאחדים. למה צריכים להגיע לרגעים כאלה כדי להתאחד? למה להתאחד בשמחה, כמו חג שמחת תורה, שרקדנו יחד סביב התורה? אבל כשיש תורה, אז יש משהו שמשתף את כולנו ומחבר אותנו, ואנחנו כולנו יושבים סביב התורה ורוגלים סביב התורה, ואז הכל בסדר. כל הצעות מדרגים שמתרחקים מהתורה, אז מתחילים לפירוד הגדול. כל אחד ואחד מאיתנו צריכים להתחזק ולבטוח בקדוש ברוך הוא. יש לנו הרבה אחים עכשיו נמצאים בשבי אצל הרשעים האלה. זה לא זמן לשבת רבותיי ולבלבל את המוח ולדבר על הא ועל דא, וכל אחד נהיה לי שר החוץ, וכל אחד מדבר כל מיני דיבורים ומנעשה ככה, הכל שטויות, הכל אבנים, הכל ביד השם. צריכים להתפלל, צריכים לקרוא תהילים בצוותא, צריכים לעורר רחמי שמיים, שהשם יברך את החיילים וישמור אותם בדרכים, שיחזיר את האחים שלנו הביתה בשלום, את כל החיילים, את כל הפצועים, את כל החטופים שיהיו בריאים ופצועים. נחמה גדולה למשפחות ההרוגים, נורא ואיום, הלב פצוע, הלב כואב. באמת זה לא פשוט, אחי יקרים. זה ממש נורא ואיום, אי אפשר להכיל את זה בכלל. איך בן רגע התהפך העולם. קמתי בבוקר, לא האמנתי ששמעתי אזעקה. מה הקשר, אזעקה? אזעקה עכשיו? אתה בטוח שזה קלקול בצופרים. אבל רבותיי, יש לנו קלקול בצופרים בראש שלנו, שאנחנו לא יודעים לקרוא את התמונה, לא מבינים שאנחנו לא בסדר. צריכים לחזור בתשובה, צריכים להתפלל לשם, צריכים לייחל ישועת השם. ואדוני הישועה לעמך ויחלתי חסר. ולברכם אלו ועשוסים, אנחנו נשאו אדוני להזכיר, מכירו ונפלו, ואנחנו קמנו בהן תודה. ברור עולם יפיל אויבינו ושונאינו, כל אויבינו שונאינו תחת רגלינו. כמו שכתוב בפסוק, ידבר העמים תחתינו ולא תחת רגלינו. בעזרת השם יהיה ישועה גדולה. תהיה מפלה גדולה לאויבים שלנו. לנו תהיה תקומה גדולה והצלחה רבה. יהי רצון אחים יקרים שבאמת נזכה לשמוע בשורות טובות, בשורות ונחמות, נזכה לשבוע טוב ומבורך. זכות התורה שרקדנו איתה היום, זכות כל המצוות הגדולות שכאורך חודש הזה חזל וקרים לי, הוא נקרא ירח האיתנים. למה האיתנים? שהוא יהיה איתן איתן וחזק, מלא במצוות. כל המצוות שכל עם ישראל עושים זה ראש השנה ותקיעות השופר ויום הכיפורים וכל התפילות ותפילת נעילה. וכל הסוכה שישבנו ונענוע של ארבע מינים, נגרש בורא עולם על ידי כל הנענועים האלה את כל המקטרגים המסתינים עלינו. שנה רבה שישבו כל ישראל בלילה ללמוד תורה ונידו שנה מעיניהם. מהיום רקדו ושמחו עם התורה. כל המצוות הללו תיפול עליהם לכל שנים את שבויבנו, באימת ובפחד, וזו זו אחרי דמוקה.